זוהר פרשת כי תישא. אנחנו בשתי האותיות האחרונות לסיום פרשה זו, עוד קופיוטט, ועלה יהושע לא מית, אלא ביתא דלחשדא, דקרב ופגים, משכנה כדקדמיתא. ודאו רזה דכתיב, יהושע בן נון נער, דף על גב דיון נער, לטעתה, לקבלה נאורה, לא ימיש מתוך הרב, כמו די התפג עמדה, הכי נמי התפג עמדה, אף על גב דזין הקדישה, אבל כיוון די התפג עם שיערה, אחי ובדי, לא השתיזיב, לא השתיזיב בלחודו ימיני, והוא גב נה ממש, והיתמר. עוד קופיות את הסולם, ועל כן, יהושע לא מת אלא בעצה של הנחש הזה, שקרב ופגם המשכן שהיא המלכות כמקודם לכם. דיין מצד עצמו לא מת. אבל יש משהו כללי שנפגם, שבעקבות המשהו הכללי היה פגם גם ביהושע. שאלנו בשיעור הקודם, אם המוות שב לעולם לאחר מעמד הר סיני בשל חטא העגל, אם כך, יהושע לא היה בחטא, ולכן לא היה צריך למות. אמר לנו כלל, כשהקדוש ברוך הוא דן את העולם, אינו דן אותו אלא לפי רוב בני אדם. יהושע, למדנו, עמד באתרת העדי שלו. דיינו, העדי שלו לא נפגם. העדי שלו, למדנו, שזה היה המסך של מדרגת החוכמה. אבל כיוון שפגם שורה בה בלבנה, אז חזרה לפגם היא, מבחינת כלל, שהיא אחראית לכל הנשמות. אז מכיוון שהיא חזרה לפגם, לכן אין אדם יכול להתקיים, חוץ ממשה, שהיה שולט על המלכות. לכן אותו דבר כאן. יהושע מת, לא בגלל הפגם שלו, אלא בגלל פגם המלכות. וזה הסוד שכתוב יהושע בן נון, נער. אז מה אם הוא נער? אומר אף על פי, שהוא נער למטה, דהיינו מבחינת מתת שנקרא נער, המקבל אור מן המלכות. לא ימיש מתוך האוהל. שפירושו הוא דומה לאוהל שהיא המלכות. כמו שנפגם זה האוהל, כך נפגם זה. יהושע, אף על פי שהיה לו העדי הקדוש מהר סיני. מה זה העדי הקדוש? אמרנו כבר מסך. מסך מצד קטנות הדבר במדרגת חיה. כי כיוון שנפגמה לבנה, כך הוא ודאי שלא ניצל בלבדו ממנה. מאותו הפגם ממש. כבר למדנו, רק משה, רבנו, יכול להינצל. כי הוא סוד השמש שמעל המלכות.
אז נתן לנו פה תשובה, הוא נתן אותה גם קודם, אבל הוא אומר שהוא מת לא בעצת הנחש, אלא בפגימת המלכות. תם שוקם שייך לאותו כלל. עוד קוף כף, זכאין אינו צדיקאיה. דיידין רזין דאורייתא, ומצדמקין בא באורייתא. מקרה מין קרא דכתיב, והגית בו יומם ולילה. ובגינה יזכו לחיה אלמה דעתה, תכתיב כי הוא חייך ואורך ימיך וגומר. אומר, אשרי הם הצדיקים, היודעים סודות התורה ומתדבקים בתורה ומקיימים המקרא שכתוב, והגית בו, לא בא, אלא בו, בקדוש ברוך הוא על ידי התורה, יומם ולילה. ובשבילה, יזכו לחיי העולם הבא, שכתוב, כי הוא חייך ואורך ימיך וגומר. סליק פרשת כי תישא. סיימנו פרשה נפלאה זו שבראינו את הסוד הגדול של חטא העגל, שאפילו יהושע נפגם, ואתה לאחר שמסיימים את חטא העגל שיוצר פירוד גדול, צריך חזרה להקהיל את העם מהפירוד הזה. פה אנחנו רואים בפרשת ויקל, כדי שניגע לפחות בהתחלה חדשה, שאחרי שגומרים משהו אנחנו יודעים שתפקידנו עוד לא תם, צריכים להמשיך ולעלות מחיל אל חיל. זאת השם שנזכה גם לפרשות הבאות. פרשת ויקל אומר לנו, ויקל משה את כל הדת בני ישראל וגומר. רבי חייא פתח ויאמר שאול אל הקני לכו סורו רדו וגומר. תחת זימקתי בעמלק, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל וגומר. קוד שבריחו ובחולו קרבין דו דושאר הממין מלגבי יהודי ישראל. מה הייתה מה? לא רק שיקמי, כי הקרב הדוד עמלק לגבי, אלא ודאי קרב הדם עמלק הבא בכל סיטרין, לאלה ותאטה. דה בעוזים לה, איתה כף חיב יבישה, לאלה, ואיתה כף לטאטה. ויקל משה את כל הדת בני ישראל, רבי חייא פתח. ויאמר שאול אל הקני, שהיו מצאצאיו של יתרו, לכו סורו וגומר. לקרוא אחר. ואמר שאול הקני, לכו סורו וגומר, בואו ראה מה כתוב בעמלק. שעמלק שהוא איפה שהקני, אומר להם, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל וגומר. מתפלא, הכתוב, מה יש לו לקדוש ברוך הוא לזכור דף כזה? שואל, הקדוש ברוך הוא, בכל המלחמות שעשו שאר העמים עם ישראל, מה הטעם שלא היה קשה לפניו כמלחמה הזו שעשה עמלק עמהם? למה את זה הוא צריך דווקא לזכור? ובהם הוא רוצה נקמה. הוא משיב, אלא ודאי, המלחמה של עמלק הייתה בכל הצדדים.
למעלה ולמטה, כי בזמן ההוא נתחזק לחש הרע למעלה ונתחזק למטה בעולם הזה. עד השם נלמד את זה כסדר, רק רצינו להתחיל דבר חדש, ברוך השם הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, לסיים פרשת כי תישא, להתחיל ויקל, גם אותה נלמד כסדר, ונעשה בעזרת השם ונצליח. עד כאן.